בוא נראה מה מכבי נתניה עושה עכשיו, כי זה צריך להסתיים בשער. הכדור הזה הולך לכיוונו של אלי מוחמד שעובר את השוער, הוא מעלה את מכבי נתניה ל-1-0 בדקה 35, ותראו את השמחה הזאת, כמה לחץ שמשתחרר עכשיו במכבי נתניה. עוד איבוד כדור עכשיו של קטמון, זהו ערן לוי, ניסן דנון מחכה מימין, הכדור הזה הולך לווייסמן, 2-0, מכבי נתניה. כמה שהיא קטלנית, כמה שהיא מוכשרת, ומי שמתכבד עכשיו בכיבוש הוא שון וייסמן, שכובש את שערו השביעי העונה. ערן לוי לקוקבניה, וייסמן מגיע, וייסמן, וייסמן! 3-0, מכבי נתניה, שון וייסמן. נתניה חזרה, חברים. אולסק, אביב אברהם, אביב אברהם עם הקפצה הזאת לבדש, ובדש עושה את הרביעי. ברק בדש נמצא למגרש 40 שניות בדיוק.